אחרי הצבא, אחרי הטיול, אתה בצומת דרכים. הרגע הזה שבו אתה פוקח עיניים סקרניות ושואל, מה לעשות עם החיים שלך? מצד אחד, העולם החברתי מרתק אותך. האנשים, זה מה שעושה לך את זה. אבל מה זה אנשים? איך בכלל מתפרנסים מהאנשים? מצד שני, העולם הדיגיטלי זורם לך בדם. את מתה על מחשבים. רגע, שנייה. מתכנתת? מה עם משהו לנשמה? תגידו רגע, למה לא שניהם? אינטרנט וחברה, תוכנית המצטיינים של האוניברסיטה העברית. מפגישים בין ביג דאטה לסוציולוגיה, בין UI לאתיקה, בין אפליקציות להיסטוריה, בין טכנולוגיה לאנשים. זה כל הסיפור. אינטרנט וחברה, התואר הראשון של העתיד באוניברסיטה הטובה בישראל.